את יום הרצל שמצוין ממש היום, י' באייר, יום הולדתו ה-152 של חוזה מדינת היהודים. יום ההולדת הזה, צריך לומר, עומד בסימן ישראל 2048. כיצד דמיין הרצל את המדינה בגיל 100? אלפי תלמידים עסקו הבוקר בשאלה הזאת ונשאלו בעצמם איך תראה המדינה בגיל 100, כלומר 46 שנים מהיום. אנחנו אומרים שלום לרבקה חזן, מדריכה לגיאוגרפיה במחוז מרכז, ולאלין וייס, תלמידת כיתה ט' בתיכון דשאלית ברחובות. שלום לכם. שלום. אלין, תרשי לי ישר לפתוח בשאלה, מה הייתה המסקנה שלכם התלמידים? איך דמיין הרצל את המדינה שלנו? הרצל דמיין את המדינה שלנו כמדינה בעלת שוויון זכויות לכולם, כמדינה לכל העמים, גם ליהודים, נוצרים, מוסלמים, כמדינה שבה עובדים 7 שעות ביום ויש חינוך חינם, כמדינה עם ריאות ירוקות ובלי זיהום סביבתי. אפשר לומר שהוא חשב כמעט על הכל. כן, באמת ראינו היום בשיעור שלנו שבאמת החזון שלו רובו התקיים, ואנחנו בעצם חיים לפי מה שהוא חזה. יפה. תראי, לפני שנחזור אליכם לדבר עוד קצת על השיעורים והמסקנות, רק נספר לצופים שבשיעורים היום משתתף, אם כי רק דרך האינטרנט, גם ראש הממשלה. הוא הקליט שיעור משלו על הרצל עוד לפני מות אביו, הפרופסור נתניהו. הנה קטע מהדברים שלו. הוא נתן פתרון. פתרון מעשי שאף אחד לפניו לא נתן. היו ניסיונות במהלך הדורות להחזיר את עמנו לארצו, למולדתו. אבל הרצל נתן תוכנית קונקרטית. הוא הקים בנק, הוא הקים קונגרס יהודי, הוא התחיל בתעמולה מסודרת. בעצם בגלל ההידבקות הזאת, בגלל הלהבה שהרצל הצליח להפיח בעמנו, קמה הציונות וקמה מדינת ישראל. כן, אלין, את איתנו? אני איתכם. אוקיי, סתם שאלה, איך ראש הממשלה כמורה, התרשמת? ראש הממשלה, אני חושבת שהוא יישאר ראש ממשלה, הוא מורה מצוין, אבל... כן, שיהיה ראש ממשלה. אוקיי, בסדר, נעביר את המסר. באמת, בשיעורים האלה, אני רוצה לשאול אותך עוד לפני זה. ההרצל והחזון, בכל זאת עברו כל כך הרבה שנים, הנוער בכלל מתעסק עם סוגיות כאלה? הנוער מאוד מתעסק עם הסוגיות האלה. אני יכולה להגיד באופן אישי שאני נורא מתעניינת. החזון שלו, בעצם, אני... רוב הדברים אני היום למדתי וזה היה לי די נושא חדש, אבל אני באמת ראיתי שאנחנו מתעסקים עם הדברים האלה יום יום בלי לדעת בעצם שזה היה החזון שלו. אוקיי, תסבירי, מה זאת אומרת לא ידעת שזה החזון שלו? כלומר, לא קראת את אלטנוילנד ולא ידעת בדיוק על מה הוא דיבר, אבל היום הבנת שזה קשור. כן, אני לא קראתי את הספרים האלה, אבל היום אני ראיתי שהוא עבד על שוויון בזכויות בין נשים וגברים, שאני לא ידעתי שהוא התעסק עם הנושא הזה, וחשבתי שהוא תכנן מדינת היהודים, והיום גיליתי שהוא רוצה גם מדינה לכל העמים ושיהיה פולחן דתות, וגיליתי הרבה דברים חדשים היום. אוקיי, יפה. רבקה חזן, המורה. זה נורא נחמד מה ששמענו, באמת הוא רצה כך וכך והדברים התגשמו פחות או יותר. יש גם נימה ביקורתית על המדינה שלנו היום, או איך היא נראית לעומת באמת החזון שתיאר הרצל? מן הסתם יש דעות לכאן ולכאן, אבל אני חושבת שאנחנו נתנו היום איזושהי תמונה שתלמידים לא תמיד חווים אותה באמצעות השיעור הסינכרוני, ובעצם חוו פה איזושהי חוויה מאדם שחי לפני כל כך הרבה שנים וחזה כזה חזון, שרואים שהיום הדברים מתגשמים, שאני חושב שזה תובנות לחיים. אני רוצה לשאול אותך, תמיד, לא תמיד, אבל בדרך כלל בטלוויזיה אנחנו מדברים על העיסוקים של הנוער היום, זה בעיקר כל האתרי האינטרנט, ובעצם הילדים עסוקים מאוד מאוד בעולמות שלהם. איך יוצרים עניין באמת בחוזה המדינה, איש חשוב, וקושרים את כל הנושא הזה לציונות, שלא פעם אומרים שבעצם היא כבר פג עליה, תוקפה פג? אני חושבת שדרך העברת הנושא באמצעים המודרניים שקיימים היום, מקשרים את העבר להווה וגם לעתיד שלנו בעצם על ידי אותם אמצעים טכנולוגיים. כי עצם קיומו של שיעור כזה שמקיף אוכלוסייה כזאת גדולה של תלמידים מכ-130 בתי ספר, נותן איזשהו פן אחר להיבט על העבר,
לעומת עם ההווה ועם חזון לעתיד, כשרואים, והנה תלמידה שפה הביעה בדיוק את מה שהיא חושבת לגבי הנושא הזה, שאדם מעבר, והיום אנחנו חיים בתקופה שאפשר לסמן הרבה סימני וי על דברים שהוא עשה, ונותן איזשהו תקווה לעתיד שגם הנוער שלנו ייקח בזה חלק. רבקה חזן המורה, ראש הממשלה היום היה מורה לכמה רגעים, איך אתם רואים את זה בתוך מערכת החינוך, את זה שראש הממשלה בוחר להעביר שיעור? אני חושבת שיש פה מסר מאוד מאוד חשוב שראש הממשלה לוקח חלק בהיבטים האלה, בתור צו לנוער לעתיד, אדם שנמצא בראש העם ונותן היבט משלו, אני חושב שזה מאוד מאוד תורם ומחזק. עכשיו, באמת הרצל חוזה המדינה, אחריו בא בן גוריון עם חזון באמת ענק ואדיר, שאפשר לומר שבזכותו אנחנו כאן. כשאתם עוסקים עם התלמידים ומלמדים אותם את, אולי מעט על הפוליטיקה של היום, הדמויות שמובילות אותנו היום, אתם לא נתקלים קצת בבעיה, נניח באיזושהי השוואה לאנשים שהיו פעם? בוא נשאל אותך ככה, אתם יכולים לזהות היום אנשי חזון? ברור שההתבוננות היא שונה לגמרי מאשר אנשים שהיו לפני קום המדינה, אבל אנחנו חיים בעידן מודרני ואנחנו מתאימים את עצמנו לעידן. הדעות חלוקות לכאן ולכאן, אבל אנחנו מראים מה היה ומנסים ללמד גם, אולי יקום עוד חוזה לא פחות, לא מהרצל ולא מבן גוריון. כן. אלין, עוד לפני אלין, אנחנו ככה מקבלים מסר שיש לנו גם קולות מהשטח היום מתלמידים שככה הביעו את דעתם על הנושא. הנה הקטע. מה אתם יודעים להגיד על הרצל? שהוא חוזה המדינה. מה זה אומר חוזה המדינה? הוא חתם על חוזה? לא, שהוא כאילו רצה להקים, היה לו את החלום הזה להקים את מדינת ישראל היהודים. כי הוא היה בעצם החזון של המדינה, הוא עמד מאחורי כל זה. בסדר, אז יש לנו מדינה, אז למה אנחנו צריכים ללמוד עליו? כי זה הכל בזכותו. והוא חשוב למדינה, הוא מנהיג גדול, וכל אחד צריך ללמוד ממנהיג גדול. כן, מנהיג גדול. אלין, אני רוצה לשאול אותך, כשאת מסתכלת היום, את ככה מדי פעם מן הסתם רואה מהדורות חדשות, ורואה את הפוליטיקאים מתנגחים ומתווכחים, ולא פעם גם מעט מכפישים אחד את השני. את מנסה להשוות בין המנהיגים של פעם למנהיגים של היום? אני חושבת שלמנהיגים של פעם, לפי דעתי, כמו הרצל, היה להם חזון נורא נורא גדול, ויש אפילו כאלה שקראו להם משוגעים, אבל אפשר לראות היום שבלי המשוגעים האלה במרכאות, המדינה הזאת הייתה נראית אחרת, ואני לא חושבת שיש מקום להשוואה, כי פעם היו לנו צרכים שונים מהיום, והכל מתקדם יותר היום. טוב, אני חושב שהתשובה שלך פחות או יותר מסכמת את הכל. תודה רבה